בעיר הזאת, ואני שמח להזמין את סגן יושבת ראש תנועת חיפה, יושבת ראש היא אסתי, זה גם תנועה שוויונית אתה גם. יש יושבת ראש וסגן יושבת ראש. יושבת ראש, והוא גם סגן וגם דובר, אז יש איזון. אז ימי בר, תנועת חיפה חופשית. צהריים טובים, שלום רב. קודם כל אני רוצה להודות לעודד שארגן את האירוע הזה ובזכותו הוא כאן, תודה. למי שלא מכיר, תנועת ישראל חופשית הוקמה ב-2010 וזו תנועה ושוויונית. סניף חיפה של התנועה, חיפה חופשית, אנחנו קמנו לפני כשנתיים ומאז אנחנו פועלים בכל מיני דרכים על מנת לקדם את אותם רעיונות, החל בשני כנסים רבי משתתפים שערכנו כאן בעולם הזה, האחד בנושא הפרדת דת ומדינה, השני בנושא של הדרת נשים. מעבר לזה קיימנו עוד פעילויות, לפני שנה ערכנו אירוע שירה בציבור, שירת נשים בציבור בצומת זיו. מישהו פה היה? היית. ופעילויות והפגנות בנושא מחיר למשתכן ובנושא קווי המהדרין, שבטח חלקכם או רובכם שמעתם עליהם. ובימים אלה אנחנו עוסקים בעיקר בהרחבת הסניף, צירוף פעילים חדשים, אז כל מי שמתעניין לשמוע פרטים נוספים, רוצה לדעת עוד, מוזמן לגשת אלינו לדוכן שלנו, להתרשם ולהירשם. אז למה אנחנו פה בעצם? אנחנו פה בגלל שגם אם נראה לפעמים שהחברה הישראלית זו חברה שתתראה על עצמה, אנחנו לא מוכנים לוותר עליה. אנחנו פה בגלל שאנחנו חושבים שעדיין לא מאוחר למנוע מלחמת אחים בין כל הסקטורים השונים שיש במדינה הזאת, ואם אנחנו נשכיל להתאגד, אני חושב משותף לכולנו ונראה לכולנו מובן מאליו, אז אנחנו עוד יכולים למנוע את זה, ואני מדבר כמובן על השאיפה והרצון לחיות של חירות בלי התערבות דתית מצד הממשלה או מצד כל גורם אחר. כפי שאתם יכולים לראות, הנושאים שאנחנו עוסקים בהם הם מגוונים, החל מחופש בחירה בנישואין, תחבורה ציבורית בשבת וכן הלאה. ואם אנחנו מדברים על חינוך, אני חושב שאי אפשר להתעלם מהעובדה שאנחנו חיים במדינה שיש בה 4 זרמים שונים של חינוך, רק בחינוך הממלכתי, וכל אחד פועל באופן אוטונומי לפי הכללים שלו, עיין ערך היעדר לימודי ליבה. אני חושב שאם אנחנו מדברים על צדק חברתי, אי אפשר לדבר על צדק חברתי בלי להידרש לסוגיה של הישיבות והשוויון בנטל. אנחנו חברה אחת בסך הכל. ובסופו של דבר, כשאנחנו נפרדים ואומרים כל אחד, אתה תשרת, אתה לא תשרת, אתה תלמד במערכת הזאת, אתה תלמד במערכת הזאת, אנחנו יוצרים בעצם חברה מפולגת, חברה עוינת, חברה שבסופו של דבר בוחרת מנהיגים בינוניים. ואת המצב הזה אפשר לשנות וצריך לשנות, ובשביל זה אנחנו פה. אנחנו בחיפה חופשית מאמינים תמיד ביצירת שיתופי פעולה עם גופים דומים, ואני גם ברמה הארצית, גם ברמה המקומית, ואני רוצה לנצל את הבמה הזאת בשביל לקרוא להקמה של פורום שיאגד את כל הארגונים החברתיים, כל הארגונים שנמצאים פה, ארגונים אחרים גם שנמצאים בעיר, כל הארגונים לשינוי חברתי ובהתנדבות. אני חושב שזה יכול להיות צעד מאוד מאוד חיובי, בגלל ההצלחה נמדדת בתוצאות בשטח, והתוצאות באות כשאנחנו משלבים כוחות. אז שתהיה לכולנו שנה טובה, שנה של ביטחון אישי וכלכלי וחברתי, שנה של הרבה אקטיביזם, של שינויים טובים, של הפתעות וחידושים, ושל הרבה חדוות יצירה, ושיחד נעשה את ישראל חופשית. תודה רבה לכולכם ושנה טובה לכולנו. תודה רבה ימי, רעיון מצוין. זרקת פה כפפה, אני כבר מרים אותה, ואני באמת קורא לכולם שההתכנסות, החיבור הזה בין הארגונים שהתחיל כאן היום לא יסתיים היום, יהיה בעצם התחלה לשיתוף פעולה של כולנו למען העיר חיפה, למען החברה, למען כל הדברים הטובים שאנחנו מאמינים בהם. אז תודה לימי, ועל פי הסדר שלנו